מאמינה. יואו, יש כאן קרמבו. יואו, אחותי, מה זה בא לקרמבו עכשיו? יואו, גם לי, וואי, בא לי קרמבו. מה זה בא לקרמבו עכשיו? לא, אבל זה מלא נדל"ן ונטרן. ומה עוד יש בזה? לא, אבל בא לי קרמבו. איך בא לי קרמבו? אבל קרמבו זה משמין. גם לכם בא קרמבו? איך בא לי קרמבו? לא, זה כבר לא יכולה. לא, אבל זה... וואו! וואו! יואו, לא, אבל זה ישמין. אבל זה ישמין, זה ישמין אותי. ישמין. לא, יותר מדי. את שוכלת? טוב, בוא נאכל. לא. טוב, אז גם אני לא. טוב, ביי קרמבו. להתראות קרמבו. ביי קרמבו. לא שומעים. טוב, חבל על הזמן. יאווי. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שלא עשני אישה.